שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין פודיק תפוחים. המצרכים הם 2-3 תפוחי עץ, 3 כפות סוכר, רבע כפית קינמון, 2 ביצים, רק הצהוב, חצי כוס סוכר, 2 כפות קורן פלור, מעט מאוד מלח, חצי כפית תמצית וניל ו2 כוסות חלב. אופן ההכנה: אני מקלפת את תפוחי העץ מסביב. אני שומרת את קליפות תפוחי העץ להשתמש בהם לקישוט. אני חותכת את תפוחי העץ לחצי ומוציאה את הליבה. אני שמה בכוס מדידה ככף מיץ לימון. אני חותכת את תפוחי העץ לחתיכות קטנות ושמה בכוס מדידה. אני מערבבת את תפוחי העץ עם המיץ לימון כדי שלא ישחירו. אני ממלאה כוס וחצי. אני שמה מחבת על הגז על אש בינונית, מוסיפה את תפוחי העץ ו3 כפות סוכר ומטגנת כמה דקות. אני מוסיפה את הקינמון ומערבבת. אני מכבה את האש ומסננת את התפוחים. ומניחה בצד. אני שמה בקערה את הביצים, את החצי כוס סוכר, את הקורן פלור, את המלח ומעט חלב, ומערבבת היטב. את החלב אני מוסיפה בהדרגה ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני יוצקת את התערובת לסיר קטן על הגז על אש בינונית נמוכה ומערבבת כל הזמן. אני מוסיפה את התמצית וניל וממשיכה לערבב. שימו לב, חשוב מאוד לערבב כל הזמן, שלא יהיו גושים, עד שהתערובת מסמיכה. אני מוסיפה את תפוחי העץ לתערובת
ומערבבת. אני יוצקת את התערובת לכוסות. התערובת מספיקה ל4 כוסות. אפשר ליצוק את התערובת לתבנית קטנה. אני מנקה את הכוסות מסביב. אני מניחה את הכוסות בצד ומצננת לחלוטין. אני מגלגלת את קליפת תפוחי העץ ויוצרת קישוט. שמה במרכז כל כוס ומוסיפה עלי נענה. מכניסה את הכוסות למקרר ל3 שעות. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים, או בכוסות מדידה.